זה תחיה נכון, על פי תורה, על פי מצוות, אבל כמו שצריך, ב-100%, תקבל 100%. 90%, יחסר לך 10%. כמה שאתה תעשה יותר, תרוויח יותר. כשאדם שומע את העצות של התורה והולך על פיהן, אשרה באשרה חלקו, החיים משתנים. תסתכלו בעל תשובה. בהתחלה, איך הוא היה נראה? חזר בתשובה, פתאום אור על הפנים, רגיעות, תוסס, מתלהב, רוצה להפוך עולם, רוצה לעשות. מאיפה זה בא לו? כתוב שכשאדם חוזר בתשובה, יורדת נפש ומתלבשת עליו. הוא כמו תינוק שנולד. אפילו הוא רק שם ציצית ומקבל עליו על מצוות, די. הפנים שלו השתנו, רכות, מבע אחר בעיניים. זה אדם אחר. התורה הזאת ניתנה לנו מתנה. אין דבר יותר מזה. זה הקשר שלנו בינינו לבין אבינו שבשמיים. להיות בקשר עם מלכו של עולם, אי אפשר לבקש יותר. תשאלו אנשים, עם מי היית מוכן לפגש או מעוניין? אחד היה אומר שחקן כדורגל, אחד היה אומר אלוף בטניס, השלישי היה אומר ראש העיר, הרביעי היה אומר שרון, השלישי היה אומר שרונה, כל אחד היה אומר משהו אחר. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, שוב הישראל עד השם אלוקיך. אתה המשב בתשובה, אתה מגיע עד כיסא הכבוד אצלי, מה שאתה מבקש אני שומע, אני אעשה. תקרב אליי, אני אתן לך הכל. אבל רק עליו לא חושבים. עזרה אחרונה, משתדלים לעזר בכל מיני אנשים שבסוף כבר אי אפשר, אז פונים לקדוש ברוך הוא, אז מתפללים. שמעתי שדורון שפר צעק שמע ישראל במשחק לפני יום או יומיים. שמע ישראל, דורון שפר, מה קרה? התחרפנת? נפלט לו. הוא עוד זוכר את זה מילדות בטח. אבל זה הביטוי האמיתי. טייס, לפני כמה זמן היה טייס אל על, שנפל מטוס עם 200 וכמה, לפני כמה שנים. לא השמיעו את הסיום. קופסה שחורה, הוא אמר שמע ישראל. בארצות הברית השמיעו את ההקלטה, בישראל לא נתנו לשמוע את השמע ישראל שלו. שמע ישראל. השם אלוקנו, השם אחד. היום, השם הוא אלוקנו, אנחנו מכירים אותו, יודעים אותו. אנחנו שאמונים על התורה הקדושה. השם הוא אלוקנו, לא כל אומות העולם מכירים אותו. אבל יגיע היום שהשם יהיה אחד. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כולם יכירו את השם אחד. אבל צערנו הרב יש כאלה אצלנו שעדיין לא יודעים להגיד שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. למה? פשוט הרחיקו אותם מזה. יש שיטה כזאת, להרחיק את היהודים מיהדותם. אי אפשר. אז באים הפלסטינים ומזכירים לנו. הם צועקים, אללהו אכבר. לפני שמורגים מישהו, או מתנפלים עליו, צועקים, אללהו אכבר. למה הם באו? להודיע לך שאלוקים הוא הגדול. אפילו שהוא נותן לך שהות, עד שהוא צועק, אללהו אכבר, להוציא את האקדח ולראות בו, יותר חשוב לו להגיד קודם, אללהו אכבר. אתם שומעים דבר כזה? זאת אומרת, אנחנו היום רואים את כל המוסלמים פתאום מאמינים. סדאם הכופר נהיה מאמין, צועק. שם השם 70 פעם בדרשה. אללהו אכבר. אללהו אכבר. ערפאת חילוני, צועק שם השם. הם תפסו עם הקדוש ברוך הוא אפשר להזיז עולם. בן לדן, פוצץ עם השם. רק אנחנו. דממת הלחות. לא להגיד השם. לא להגיד. להגיד חומת מגן, שרון, מופז. תגיד שמות, תגיד משהו. השם. אבל בוש לא מתבייש. בוש, לפני כחודש ימים, פחות קצת, בית המשפט החליט שמהדולר צריך למחוק In God we trust. ומהחוקה האמריקאית צריך
להוריד שם אנדר גאד, שהם חיים כל האומה האמריקאית בחסות האל. להוריד, כי מפרידים דת ומדינה. בוש אמר שהוא יפטר שופטים כאלה ששוללים את הזכות לומר זאת. אתם שומעים? בוש לא דתי. ובוש אמר, האומה האמריקאית חווה את קיומה לאלוקים.